שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשונית היפה שלנו, שלכם ולכולנו, כמה שיותר טוב וכמה שיותר מהר. לי קוראים שי צבן, ידוע בכינויו, תפוח אדמה אנושי. ואנחנו במפגש תמך מספר 2, בקורס מבוא למערכות מידע וניהול נתונים, כך אנחנו נקראים. המפגש הקודם עסק בהיכרות ובמנהלות בעיקר, ואחר כך, התחלנו לדבר בקטנה על המעבר של סוגי המידע בעולם מערכות המידע בין שלוש מערכות עיקריות. מערכת שנקראת TPS, שבעיקר מתעדת נתונים, שומרת, מקלידה אותם, כמו קופה רושמת וכן הלאה. מערכת שיודעת להוציא דוחות ניהוליים, כמו דוח נוכחו, דוח מלאי, משהו ניהולי. מעובד יותר, והמערכת הכי מתוחכמת לכאורה, שהייתה פחות ברורה לנו, זו הייתה מערכת ESS, שהיא מערכת שמיועדת לקבלת החלטות אסטרטגיות ארוכות טווח, ולצורך זאת היא משלבת מידע פנימי וחיצוני. לגבי הסילה, אתם נדרשתם לעבור על חומרים שקשורים בעיקר לסקירה של המערכות והעמקה ב-TPS. אנחנו גם נתחיל מזה היום. אנחנו נזכיר מה זה TPS בכלל, ונרחיב כדי להדגיש את ההבדל בין TPS לבין שתי המערכות האחרות, MIS ו-ESS בצורה יותר מוגדרת, עם יותר דוגמאות, ונקווה, ככל שנספיק גם, עם יותר תרגול. זהו. אז בעצם אנחנו לגמרי בהמשך ישיר של תכני השיעור הקודם, אנחנו עדיין במערכות מידע או סוגי מערכות מידע בסיסיות, TPS, MIS ו-ESS. בואו נזכר, נתחיל וגם נסכם את ההבדלים, שזה כנראה הכי חשוב. כי מה שקורה בדרך כלל, אני מדבר, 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 לחלק זה יותר מובן, חלק הלכו לאיבוד לגמרי, ואז אני מנסה לאסוף את כולנו. לאותה רמת ידע דרך איזשהו סיכום ותרגול ככל שניתן. זה קצת כמו רועה צאן, נכון ויקטוריה? יש לך את הכבשים שהם כבר הגיעו ל... לא יודע איך זה נקרא, לאזור שהן אמורות להגיע, וכבשים אחרות מתפזרות. ואני, כמו כלב רועים, גרמני כזה, צריך לרחף סביב הסטודנטים ולראות איך אני מאסף את כולנו למקום הנכון של הבנת ההבדל העקרוני בין המערכות. זהו. עכשיו אנחנו נשתף, נראה בדיוק את החזרה הבסיסית על מה שמלווה אותנו, ונראה בעיקר איך אנחנו מעמיקים ב-MIS, המערכת הניהולית הבסיסית, ESS, המערכת הניהולית הבכירה, ובעיקר, איך מחדדים את ההבדל ביניהם. ויקטוריה, את איתי? אני ויקטור... איתך. יופי. איתך, איתך. אז ברשותך, אני לוקח אותך. איטיל שיעור, נתחיל לעבוד. אז בואו נעשה את זה, נשתף את המסך כמובן. ובגלל שוויקטוריה הסכימה לי, אני כולל אותה. אוקיי, אז אנחנו עוסקים כאן בשיעור מספר 2, זה נמצא בלינק של מחברת הקורס בעמוד מספר 13. חשוב מאוד, כשתיתנו לי ברקסים, כן? בכיף. הרבה פעמים אומרים לי, שייקה לא ברור, שייקה מהיר, בנחת רוח ובנועם. אנחנו ניתן עוד דגשים כדי שכולנו נהיה באותו מקום. עכשיו שוב אני אומר, ההתחלה היא קצת חופרת, אבל לאט לאט תשתדלו להיות מרוכזים, אנחנו גם נדאג לסכם ולהדגים. אז בואו איתי. אז קודם כל השיעור בחסות ויקטוריה, בסדר? שהבטיחה לעזור לכל מי שצריך עזרה. ויקטוריה, אני יכול לכתוב את זה? כן. <laughs> מצוין. <laughs> אני כותב את זה, ברשותכם. השיעור בחסות ויקטוריה, משאבי אנוש ומערכות מידע בארץ ובעולם. בסדר? כל מרצה צריך... נורא מביך, ש... נורא מביך. נחמד, לא, אם זה מעצבן אותך, תגידי לי, אבל דעתי זה יפה, אנחנו ממתגים אותך ויקטוריה שלנו. ואז אנחנו אומרים, אנחנו טוענים, כמו ויקטוריה, ואני אתחיל רגע מרענון קטן, שבמפגש הקודם, זה לא בגודל מספק. במפגש הקודם, הדגש המרכזי היה מערכת TPS. שועדה TPS, שי, מערכת שעיקר תפקידה הוא לבצע תיעוד. כמו להגיד רישום מלא ומפורט של עסקאות ו/או אירועים. קראנו לזה תנועות, כלומר TPS היא מערכת לאיבוד תנועות, לרישום תנועות, לרישום אירועים. עכשיו, עצור רגע שי, לא הבנתי למה אתה מתכוון, אז אני אדגיש. כך למשל ואני קצת חוזר על שיעור קודם, אבל לא נורא, ועל הסילה. קופה רושמת בסופרמרקט, שרושמת כל מוצר, או מערכת זימון תורים, שרושמת כל תור רלוונטי ואת המועד שלו, או מערכת של עובר ושווא בבנק, שרושמת כל חיוב וכל זיכוי וכן הלאה, אם כי שם זה כמובן יותר מורכב. אבל מבחינת הרעיון, הדגש המרכזי, אם כך, במערכות TPS הוא לא לייצר מידע ניהולי, אלא לייצר את המידע הבסיסי, חבר'ה, את התשתית, את הדבר הכי יסודי שבלעדיו אין ארגון. נרשום, הדגש במערכת זו הוא על יצירה של מידע ותיעוד שלו, לא על מידע או פעילות ניהולית, בסדר? כשאני מדבר על קופה בסופר, זו הדוגמה הכי קלה לדעתי, הקופה לא מייעצת לי איך לפעול, נכון? ואיך לשווק. היא לא אומרת לי בצורה ישירה אילו מבצעים לעשות, וכן הלאה. זה כבר תפקיד של מערכות ניהוליות, אבל הקופה כן יודעת לרשום ולתעד כל עסקה, כל תנועה, ובכך לבנות וליצור את המידע הבסיסי ביותר בחברה, בארגון. בישות, בסדר? אז TPS מתעדת, יוצרת בצורה מלאה, בצורה מדויקת, עם בקרה, זה היה הדבר הבסיסי. מעבר לזה, במפגש הנוכחי, אנחנו רוצים להעמיק במערכות אחרות שקצת הזכרנו אותן, אבל להיכנס קצת יותר לעומק בהקשרן. אז אני רושם, במפגש הזה, מה אנחנו רוצים לעשות? אנו רוצים להעמיק ולתרגל סוגים של מערכות ניהוליות. לא מערכות לתיעוד כמו TPS, אלא מערכות ניהוליות. ומה זו מערכת ניהולית? מערכת שמסוגלת להפיק ולספק מידע שמסייע לקבלת החלטות ניהוליות, החלטות על ידי מנהלים. גם בשוטף, וגם החלטות יותר מורכבות, לאט-לאט נראה זאת. וסוגי... שי? כן? סליחה על ההפרעה. אתה מקליט כל זה עכשיו? כאילו, עכשיו כאילו? אני מה? סליחה אם אני מקליט? אתה מקליד את זה? אה, כן, אני מקליד את זה. על התופס, כאילו, מה שאנחנו אחר כך רואים באתר? כן, מה שרואים באתר זה יהיה בדיוק זה, זה מתעדכן בזמן אמת. מבינה? זה היתרון בטופס שלי. כן, כי בעצם, מה קורה? אני בא לשיעור, אני כבר מכין את השיעור, אבל פתאום אני מקבל בקשה לרענן, לחזק, את מבינה? אז המחברת היא דינמית, ואני יכול להוסיף לתוכה את הבקשות, את השאלות שלכם, וזה מה שאני עושה. הכל כבר מוכן, אבל אם יש שאלות, אם יש דברים לא מובנים, אני פה בשבילכם לחזק, וזה מה שאני עושה עכשיו. הקובץ הזה במלואו, בצורה הכי מעודכנת, זמין באתר מיד, באופן שוטף. אוקיי. Okay. תודה רבה. בכיף. אני רוצה להעמיק במערכות ניהוליות וסוגי המערכות הניהוליות שבהן נעמיק, הזכרנו אותן בקצרה במפגש הקודם, אבל זה הזמן להיכנס לעומק, הן. מערכת MIS לניהול שוטף, תכף נדבר על מה זה אומר, ומערכת ESS לניהול אסטרטגי סלש בכיר. עכשיו, תכף אנחנו נפרט על כל מערכת בנפרד, ובעיקר ננסה להבין מה ההבדל בין המערכות, כי זה מאוד מבלבל. נעמיק בסוגי המערכות, נעניק דוגמאות, ובעיקר ננסה לחדד את ההבדל בין המערכות השונות זו אל מול זו, כי לפעמים קצת נהיה לנו סלט בראש, נכון חבר'ה? אתה אומר, וואי, שיגע אותי השי הזה, MIS, TPS, מה הוא רוצה? אז תמיד אני אחזור ואני אהדק את ההבדלים הללו כדי שיהיה לנו יותר נוח לעבד אותם. יופי. אז TPS זה לתעד, MIS ו-ESS זה סוגי מערכות לניהול. עכשיו, כמובן שבעולם המודרני המערכות לניהול הן בהרבה מקרים מתוחכמות וכוללות עוד יכולות. אבל המטרה שלנו היא באופן עקרוני בחלק הזה של הקורס, היא להבין איך מידע זורם במערכות המידע הארגוניות, זה מבחינת התהליך בכללותו. מעבר להגדרות, מעבר לדוגמאות, מעבר לשאלות, מה שאני רוצה שנבין בצורה הכי בסיסית זה שקודם כל במערכות המידע הארגוניות נוצר מידע איך הוא נוצר, איך הוא נאסף, איך הוא נרשם? בדרך כלל במערכת TPS, מערכת שיודעת לאסוף, לרשום, לתעד. ואז מה שקורה, שהמידע הזה מה-TPS הוא מעובד, עושים עליו כל מיני ניתוחים לפעמים, כל מיני חישובים, ובאמצעותו יוצרים... סוג של דיווחים באמצעות MIS, שהיא מערכת ניהולית, יודעת להוציא דוחות, סוג מידע שעוזר לקבל החלטה, כמו דוח כוח אדם, או דוח הזמנות, או משהו שיכול לאפשר למנהל להבין טוב יותר, בצורה רחבה יותר, מה קרה בארגון. אז רגע, נוריד שורה שיותר ברור, מה-TPS, המידע מעובד, ועובר ל-MIS שיודע להוציא דוחות ניהוליים שוטפים, ועוד רגע נראה למה הכוונה. וברמה השלישית והגבוהה ביותר, כשמשלבים את המידע הפנימי הזה יחד עם מידע חיצוני, מידע נוסף, ורוצים לקבל החלטה אסטרטגית, החלטה משמעותית, תכף נדבר על זה, אז עוברים למערכת ESS לטובת קבלת החלטות בדרג הבכיר או החלטות אסטרטגיות. עכשיו לאט, לפני שאתם צולבים אותי או דוקרים בובות וודו בדמותי, זה רק סוג של קיצור. אני יודע שזה עוד לא ברור לגמרי, אבל רק שיהיה לכם מתווה מאוד בסיסי להבנה. אוספים את המידע, מקבלים איתו החלטות שוטפות, ואז בצירוף מידע נוסף אפשר לקבל החלטות אפילו יותר גדולות עם השפעה אסטרטגית. זה בגדול בגדול, ותכף אנחנו נצלול פנימה ונראה בדיוק למה הכוונה, אוקיי? Okay? אז אם בגדול זה בסדר, בואו נרד ל-MIS לאט. על פי ההגדרה הבסיסית שלנו, סוג מערכת MIS, אלו בעצם ראשי התיבות. די, אפשר לשאול שאלה? בטח. סלח לי שאני עם מצלמה קבועה, אני פשוט לא מרגישה טוב. אני רא, רא, כאילו למדתי כזה בלמידה עצמאית באופן כללי וכאילו נתקלתי לא רק כאילו לא בספציפית לא זוכרת אם ספציפית בקורס שלך אבל באופן כללי בכל מיני שאלות שזה לא נותן לנו כאילו שכאילו מתקשים קצת להבין <אז> עכשיו השאלה זה מה בעצם אנחנו עושים בזה שאנחנו לומדים לבד בלי יכולת כאילו לשאול אתכם כי אתה כאילו עכשיו מלמד אותנו בעצם על מה שאנחנו למדנו עצמאית אם אנחנו מגישים את כל הפכנים לפני השיעור בעיקרון, אני נותן לכם את ההדרכה לפני השיעור כבר, כלומר, מה שעשינו בשיעור הקודם נתן לכם את הבסיס היסודי לטובת היחידות הקודמות, אתם כן צריכים לעשות גם למידה והשלמה של תוכן ואז, כלומר, היום כשאנחנו נתמקד ב-MIS ו-ESS, אני כן אתן סוגים של הרחבות ידע שאני מאמין שיעזרו ללמידה שלכם בשלוש וארבע. את מבינה? כלומר, אני בא ונותן את הבסיס המרכזי של הידע, את המושגים הכי חשובים, את עקרונות היסוד, ואז אתם מתקדמים עוד בסילה, לוקחים עוד דוגמה, עוד מושג, ועונים. עכשיו, זה נכון שאני לא יכול לענות לכם לשאלות על הבוחן, כלומר, אם את באמצע בוחן ושולחת לי שאלה, אני לא יכול לענות לך, אבל מה שאת יכולה לעשות לקראת הבחינה במיוחד, זאת אומרת, אבל גם בהמשך הדרך, זה לעשות צילום מסך, אם את יודעת איך עושים, יש לך את הסנייפינג טול או קופי פייסט, או איך שאת לא רגילה, ואחרי שהבוחן נסגר, כי כשהוא נפתח זה קצת בעיה לענות על שאלות, לבוא ולהגיד לי, שייקה תראה, שאלות כך וכך וכך, עברתי את הבוחן, אבל צדקתי רק בחמש שאלות, ולא הצלחתי להבין למה התשובות שלי לשאלה כך וכך לא נכונה, ואז אפשר להציף את זה בפניי אחרי סגירת הבוחן. ואני יכול לענות, או במהלך השיפור. השירות... לצור... אבל, לצור... אבל אם לצורך העניין לא הבנתי נושא, נגיד מתוך שלושה נושאים לקראת הבוחן, יש נושא שלא הבנתי אותו. מה, אני אגש לבוחן ויענה כאילו כזה על עיוור, כי אין לי את האפשרות לשאול אותך, כי אין לי שיעור לפני הגשה. אתה מבין לא, מה אני, אני עושה? לא, אפשר לשאול אותי אם זה על מושגים וכאלה, אפשר לשאול אותי, כמו למשל היום, אנחנו לומדים MIS ו-ESS, וזה אמור להיות כנושא מובן, אני מקווה, <laughs> אני אשתדל לעשות את תפקידי נאמנה. עכשיו, זה שבסילה אחר כך חלק מהדברים יותר מובנים וחלק פחות, זה מבחינת חידוד, את מבינה? כלומר, את לא אמורה לגשת לסילה עם הבנה של אני עכשיו מאפס, ואם לא הבנתי משהו בסרטון וכן הלאה, אז אכלתי אותה. לא, אני אמור לתת את הבסיס, הסילה אמורה לתת איזשהו בוסט כדי לחזק, כדי להמחיש עוד דוגמאות וכן הלאה, ואז. אז אם יש דברים נקודתיים שלא ברורים, כמובן שאפשר לשאול. ואם זה דברים שהם יותר נושאים, כמו שביקשו עכשיו, שאני אחזק באופן כללי, גם אפשר. בסדר? אבל כן. הבא זה יהיה 3 ו-4, וזה ESS ו-MIS, ולכן אני מתמקד בהם במפגש הזה. בסדר? בסדר, תודה. אוקיי. שי, אפשר גם שאלה לפני שאתה ממשיק? כן. אז אם הבנתי נכון בעצם, מערכת MIS עובדת, כאילו... עם המידע שהיא קיבלה מ-TPS, כאילו, נוגדות ביחד. נכון. ולא שהיא מייצרת לבד את המידע הזה, כאילו, נכון, יש במקרה... יש TPS שהוא מעביר מידע ל-M, וזה מייצר. נכון. שבבה. במקרה הקלאסי כן, ועל המקרה הקלאסי אנחנו עובדים. never say never, ומערכות היום הן מאוד מודרניות במקורות המידע, אבל בלוגיקה הבסיסית של יצירת מידע ארגוני, כן, זה ככה. יש את המערכות שמתעדות, משם זה עובר למערכות או לתתי המערכות שיודעות לנתח, ואז יש את הנושא האסטרטגי שנגיע אליו בהמשך. אוקיי. אז אנחנו נתחיל מההרחבה על MIS, ואנחנו אומרים, מה זה MIS? שוב, ראשי תיבות, Management Information System, לא צריך לזכור בהכרח את הכותרת באנגלית, אבל זו מערכת מידע ניהולית שלוקחת את המידע, את הכלים הטכנולוגיים שיש לנו, כי זו מערכת ממוחשבת, וגם את ההבנה של תהליכים ארגוניים, כלומר, מה הארגון צריך, כדי לייצר אינפורמציה, אם תרצו לקרוא לזה דוחות, בסדר, אבל אינפורמציה, מידע, בעיקר מה שמאפיין אותה זה היכולת לאפשר למנהלים לקבל החלטות שוטפות בשוטף או בטווח הקצר. עכשיו כמו שאמרנו קודם, תכף נדבר על דוגמאות קטנות, בשונה מ-TPS, שזו מערכת שאוספת מידע או דואגת ליצור אותו, אז הדגש ב-MIS, שזו מערכת ניהולית, הוא לא... על איך אוספים את המידע, כי בגדול זה מה שנגזר, כמו שאמרת, מה-TPS, אלא במסקנות או בסוגי המידע שאפשר להסיק או להוציא, נרשום את זה במילים אחרות, מתוך המידע שנאסף כדי לעזור למנהלות ומנהלים. עכשיו, כמובן תגידו, תן דוגמה. אז שנייה אחת, ואז אני אומר, כמובן שמערכות MIS שלוקחות את האינפורמציה מה-TPS ומוציאות ממנה משהו טוב, משהו שעוזר לקבל החלטה, הן מקבלות את הנתונים הנדרשים, לפחות במקרה הנפוץ, מה-TPS, ממערכת תיעוד המידע הארגונית. עכשיו, המערכות הללו, MIS, אלו מערכות שאתם סביר להניח תיתקלו בהן בשם כזה או אחר. מערכות MIS, משרתות עסקים, רשויות, בתי ספר, בתי חולים, בעצם כל ארגון בסדר גודל משמעותי. והן כמובן מאפשרות לשפר את היעילות, את האפקטיביות של הפעילות המבוצעת. קיצור, להתנהל יותר חכם, יותר טוב, על בסיס מידע. עכשיו, אני רוצה לתת דווקא הדגמה שהיא לא מארגון פרופר, אלא מכיוון קצת אחר של מידע, אני רוצה לדבר על שירותי סטרימינג. של מוזיקה, ואיך MIS כמושג אולי רלוונטי אליהם. עכשיו, אני משער שכבר יצא לכם לשים לב שאפליקציות כמו אפל מיוזיק או ספוטיפיי מכירות את הטעם שלכם במוזיקה יותר טוב מכל מה שנקרא בן אדם אחר, נקרא לזה כך. בכל פעם שאתם משמיעים שיר, יוצרים פלייליסט, מבצעים פעולה אחרת בנגן שלכם, המידע הזה בעצם נרשם ונאסף. זה קטע די מפחיד, אגב. <laughs> יודעים עליך הכל. זה כל נרשם ונאסף. יש לי שאלה. יש הגנה מסוימת על הפרטיות, אבל זה נרשם ונאסף. חצי שנייה אני כבר עונה לך. ואז מה שקורה, שאותו מידע שנרשם ונאסף על כל פעולה שאני עושה באפליקציה, אז הניתוח של המידע, ה-MIS, מסוגל לקחת את האינפורמציה הזו, את ההשמעות שלכם, למה עשיתם לייק, לאיזה שיר, שיר האזנתם מספר פעמים וכן הלאה, ואז אפשר לנתח אותו ולהוציא לכם פלטים, להוציא לכם המלצות להאזנה שיותר עקביות עם הטעם האישי שלכם במוזיקה. עכשיו, זו לא דוגמה עסקית פרופר, אבל רק כדי לחבר אתכם, כל פעולה שאני עושה באפליקציה זה TPS, אבל היכולת לנתח, להמליץ, לעזור בקבלת החלטות שוטפות, כמו במה להאזין כעת, זה ה-MIS ברמה הארגונית, ואני מקשיב לך. Hey, נגיד באינסטגרם לצורך הדוגמא, שגם יש את כל האלגוריתם שמזהה מה אנחנו נכנסים כל הזמן, ולאן אנחנו הולכים. זה המערכת TPS עושה, או שזה ה-MIS? שאלה יפה. כאילו ה-TPS מזהה מה אני אוהבת, ואז ה-MIS מייצרת לי עוד פוסטים כאלה? זהו, ה-TPS רק מכין את הנתונים. הוא רושם, הוא מקליט, הוא בודק מה בדיוק קרה. השלב הבא של לקחת את המידע הגולמי הזה, שזה תכלס רשימה, את מבינה? זה כאילו אני אומר לך בדף גדול, את נכנסת לדף הזה, את עשית לייק לזה. את השתתפת בפוסט הזה, את העלית את הריל הזה, את מבינה? מידע מאוד מפורט שבפני עצמו לא באמת יכול לעזור לקבל החלטה. ואז בגסות רבה בא ה-MIS ויודע להפעיל עליו חשיבה, שבמקרה של אינסטגרם זו חשיבה מאוד מתוחכמת כמובן, ולהגיד, אה, אוקיי, מה אפשר ללמוד מזה, מה אני יכול להציע לה בטווח הקצר, בסדר? עכשיו, זו ראייה שהיא מאוד כללית, כי אנחנו נראה עוד מעט שהדוגמה הזו היא דוגמה שהיא בהרבה מקרים רלוונטית ל-CRM ולניהול לקוחות. אבל הכוונה שלי כאן הייתה באופן כללי להבין שיש לנו הפרדה מסוימת בין השלב של איסוף המידע על הפעולות שעושים לבין השימוש בו כדי להמליץ, כדי לנתח, כדי לקבל החלטות שוטפות. אם הבנו בגדול את זה, זה בסדר, והדוגמאות עוד יבואו. עוד דוגמה שנתתי פה בהקשרים טיפה יותר עסקיים, לא מזמן הושק, לא רגע, אבל לא מזמן הושק ה-iPhone 15 וה-15 פרו, הוא בביקוש די גבוה. עכשיו, חברת אפל מן הסתם יודעת כמה הזמנות היו. אני מרגישה פריירית. למה? שקניתי אותו. למה? טלפון מדהים. רגע, אנחנו צריכים לפתוח את זה בהזדמנות. <laughs> חברת אפל יודעת כמה הזמנות היו, מי התעניין במוצר, מאיזה אזור, איך שילמו, בסדר? כלומר, כל המידע המאוד מפורט הזה, שהוא בגדול TPS, בסדר, גייז? כל המידע סופר מפורט, מה היה, איך היה, זה TPS, ואז מה קורה? אותו מידע בעצם עובר למערכת MIS, או יותר נכון לסוג מערכת MIS, כי המערכות שם הן מורכבות, המטרה שלנו היא לא לתאר תוכנה ספציפית, אלא להבין את הפלואו של המידע. אז הפלואו של המידע שנוצר ברמת ה-TPS, עם כל התנועות, כל הקניות וכולי, עכשיו ניתן לעבד אותו ברמת ה-MIS, ברמת מערכת ניהולית, והיא יודעת לבדוק מה להזמין, כמה להזמין, מה המוצר הכי נמכר, כמה לייצר וכן הלאה. אגב, למשל, אחד מהדברים שקרו זה שפעם היה אייפון 13 מיני, לא יודע אם אתם מכירים, ואפל גילתה די מהר שאף אחד לא קונה את אייפון 13 מיני. אז זה TPS, רואים שאין תנועה. ואז בא ה-MIS ואומר, בשלב מסוים, אולי שווה להפסיק את הייצור של הטלפון הזה. ובאמת, הפסיקו לייצר אותו, ועכשיו בהשקות החדשות, הוא כבר לא קיים. אז כתבתי פה קצת הרבה דברים, אבל אני לא רוצה שתלכו לאיבוד, ולכן מה אני, במה אנחנו מתמקדים, חבר'ה יקרים? ב-TPS כאוסף מידע, הזמנות, נתונים, פעולות. וב-MIS, שברמה הארגונית אומר, אוקיי, זה המידע, איזה תובנות אני יכול להפיק מזה לגבי המלאי, לגבי הביקושים, לגבי מה כדאי לי להזמין ואילו מוצרים אייצר יותר. שוב, זה לא באמת משנה אם אתם נצמדים למלל הספציפי שלי או לא, המטרה היא להבין את התפיסה הכוללת, בסדר? עכשיו, עוד הקשר של מערכת MIS, שאנחנו נלמד עליו יותר במפגש הבא לעומק, הוא הנושא של שימור לקוחות. בואו נסמן את המילים, את המילים הכי חשובות שלכם, קל לעקוב אחריי. כל חברה, לא משנה איזו, אפל, סמסונג, כל הלוגואים בעולם, בסדר? צריכה להיות מסוגלת לבצע בקרה, על הלקוחות שלה, על שביעות הרצון שלהם, על הפניות שלהם, על התלונות שלהם. ובעצם, כשאני מתעד את כל המידע הזה בצורה מאוד מלאה ומדויקת, בגסות רבה, מבחינת סוג מערכת, ברמת זרימת המידע, זה TPS. ואז אתה אומר, אוקיי, למה שי? כי TPS זו התכלית שלו, כל תנועה, כל שינוי, צריך לתעד בעיקרון. ואז ברמת זרימת המידע, בא התהליך של MIS. מערכת MIS, מערכת ניהולית ויכולה להיות מכל מיני סוגים, לא רק בהקשר ללקוחות, היא יכולה להגיד, אוקיי, okay, זה המידע שנאסף, עכשיו אפשר להוציא דוחות. מה היסטוריית ההזמנות, מה המוצר הנמכר ביותר, עד כמה הלקוחות שבעי רצון באופן כללי, בעצם להוציא סיכומים, חתכים, מידע מותאם שעוזר למנהלים לגבי שביעות הרצון, הזמנות ועוד. בסדר? לא הזמנה ספציפית, אתם איתי? לא לבוא ולהגיד, טוב, תוציא לי את הזמנה מספר 12 מהמחסן, זה TPS. הרעיון זה, אני עכשיו מסוגל לבוא ולבדוק מהי שביעות הרצון הכוללת מאייפון 15? כמה תלונות התקבלו על עדכון התוכנה האחרון מ-iOS 18 או 17.2 וכן הלאה? ברגע שיש לי את המידע המאוד מפורט מהלקוחות, ואני מסוגל גם להבין, וזה לא פשוט, אנחנו רק נותנים כאן כיוון, איך כן. נכון לנתח אותו, על מה נכון להסתכל מתוכו. כדי לשפר את השירות או לשפר את המוצר, מערכת ה-MIS אמורה לעזור לי בזה ולתת לי מידע רלוונטי. זה בגסות. עכשיו, הדאגה ספציפית ללקוחות היא כל כך חשובה שיש מערכת מאוד ספציפית שהיא לא סתם MIS, אלא היא מתמקדת רק בהם וזו מערכת שאולי חלקכם מכירים, והיא נקראת CRM. Yeah, מה שאנחנו אומרים, סליחה? בעצם CRM זה אותו דבר כמו MIS? לא אופי, אותו... MIS זה תיאור מאוד כללי לכל מערכת שהחברה מגדירה כמערכת ניהולית, שעוזרת לקבל החלטות ניהוליות. CRM היא מערכת שיש בה רכיב ניהולי מאוד גדול, אבל יש לה מיקוד מאוד חד, ספציפית בלקוחות, את מבינה? אמה יש זה מושג מאוד כללי על מערכת ניהולית שלוקחת נתונים וגוזרת מהם את המידע הרלוונטי לחברה. סוג ספציפי בלי של בלי מערכת, שמהווה יישום של CRM, בהקשר מאוד מסוים זה CRM ובגלל שהיא כל כך חשובה יש לנו פרק נפרד בקורס שעוסק ספציפית בה. בסדר? אבל כרגע לא נורא כי אנחנו לא יודעים מה זה CRM באופן רוחבי, אנחנו נגיע לשם. אני רק אומר, MIS זהו המערכת הכללית שעוזרת לקבל החלטות ניהוליות, וזה מה שכתבתי פה. במילים אחרות, MIS הוא כמו כינוי כללי, זה לא שם של מערכת ספציפית, למגוון רחב של סוגי מערכות בתעשייה, שמה שמאפיין את כולן זה שהן מסוגלות לעבד את המידע הפנימי שנאסף בארגון, בדרך כלל הוא נעשה דרך מערכות TPS ולבצע עליו עיבודים, חישובים, ניתוחים, שיעזרו לתמוך בקבלת החלטות בהתאם למטרה. אז את רוצה לנהל מלאי יותר טוב? אין בעיה. בואי נגדיר תכונות של MIS מבחינת המערכת שאת מזמינה, שידעו לאפיין דוחות מלאי בחתך הנכון. את רוצה לנהל MIS כדי לנהל השקעות? אין בעיה. אפשר לייצר MIS שידע לתת דוחות ניתוחיים ואנליטיים שקשורים למבנה ההשקעות בחברה וכן הלאה. זה מאוד כללי, עם זה הרבה זה. מאוד יישומים, ומאותה סיבה בדיוק, כמעט כולנו ניתקל בשלב כזה או אחר ב-MIS בארגון, גם אם לא יקראו לו כך מפורשות, אלא יקראו לו בשם של החברה או יקראו לו בשם אחר. סליחה, שי, יש לי שאלה. אז השלב הראשוני בעצם זה שלב ה-TPS, זה שלב שאני מזינה את כל התוצאות, כאילו שאני רוצה לדעת בחברה, והשלב הבא שלי זה MIS, זה, זה כאילו שלב יותר שמאבד את הנתונים, נכון? ככה נכון. זה... נכון. TPS בדרך כלל יודעת אה, לקלוט נתונים, לאו דווקא להזין, אבל יודעת לקלוט נתונים. לפעמים מערכת TPS גם יכולה הרי לעבוד אוטומטית. למשל, אני יודע מי נכנס ומי יצא מהשער של המרכז האקדמי פרס בכל שעה, למה? כי יש לי שעון חכם שיודע לזהות אותו, צ'יפ. אז לא תמיד יש שם מישהו שיזין, אבל תהיה TPS שקולטת ויודעת לעבד, ולפעמים היא גם יודעת לייצר סוג של ניתוחים מאוד בסיסיים, כמו להוציא רשימה בסיסית, או להוציא חשבון בסופר, כן? שזה סוג של עיבוד. אבל MIS שבא מבחינתנו בפלואו של המידע בשלב הבא, זה בעצם מערכת, או רכיב במערכת, כי יש גם מערכות משולבות, שאומרת, אוקיי, יש לי את האינפורמציה, עכשיו ההנהלה מגדירה מה בדיוק היא צריכה מתוך האינפורמציה הזו כדי לקבל החלטות טובות יותר. סיכומים, חתכים, מיונים, דברים כאלה, שוב אפשר לתת אינספור דוגמאות. מה המוצר הכי נמכר, או אני רוצה להוציא סוג של דיווחים שיראו לי. מעשרת המרצים הכי טובים במרכז האקדמי פרס כדי לתגמל אותם, ומעשרת המרצים הכי פחות טובים נקרא לזה, או הכי פחות פופולריים בשלב הזה. אז אני יכול להוציא בתור מנהל מגוון רחב של סוגי נתונים שיעזרו <אז> לי להחלטה שאני רוצה, שוב, <אז> איזה <אז> סוג <אז> נתונים זה מאוד תלוי במה אני רוצה לעשות. אבל זה התפקיד של MIS והוא אמור לשרת את החברה באופן שוטף, לא פעם ב... ולא רק אסטרטגית. בסדר? <עדם> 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 כן. אני עובד על מערכת ניהול נוכחות בעבודה שלי, <עדם> ובעצם המערכת הזו קולטת את הדפסות כרטיס של כלל העובדים, ובתוך המערכת היא גם, גם מוציאה לי דוח של סוהרים לצורך העניין שהגיעו מאוחר לעבודה או ש... נעדרו מהעבודה. איך זה נקרא, המערכת דוחות הזו, שבתוך המערכת... בעצם הקליטה של ההדפסות כרטיס זה ה-TPS, זה, זה ברור. המערכת דוחות שאומרת לי מי נעדר, מי הגיע באיחור, זה, זה בעצם ה-MIS, שזה נכון, בעצם... נכון, אתה בעצם... ה נכון. כבר אתה מפיק כבר איזשהו uh, תוצאות מהדוחות של מי שנכנס ומי לא נכנס. זה השלב הבא tamam. כביכול, הניתוח. מצוין, אבל אתה מעלה פה גם הערה מאוד חשובה. אתה אומר, בעידן המודרני קיימות מערכות רבות שהן משולבות. יודעות גם לקלוט ולשמור את הנתונים בצורה מפורטת, וגם דרך תפריטים שונים בתוכנה עצמה להוציא דוחות, או פלטים ניהוליים. אתה אמרת, נרשום את הדוגמה שלך. למשל, מערכת שקולטת נתוני נוכחות, אבל יודעת גם להוציא דוחות למנהלים בדבר מצבת כוח אדם, שעות נוספות, נתוני תקציב, לא באמת אכפת לי, מה העיקר ברמה עקרונית. זה לגמרי נכון, במקרה כזה, מבחינתנו, נטען, שמדובר במערכת משולבת, כזו שכוללת הן רכיב TPS, שזה היכולת של המערכת לאסוף את הנתונים ולתעדם בצורה מפורטת, והן MIS זה בעצם היכולת או המסוגלות הטכנולוגית לייצר דוחות ניהוליים, וככל שאנחנו לשני. מתקדמים <אח> קדימה על גבי ציר הזמן, כך המערכות שהן משולבות הופכות להיות יותר ויותר פופולריות. אגב, זה נכון גם באופן כללי, גם למוצרי חומרה. אתם כבר צעירים מכדי לדעת, אבל הייתה תקופה שהיה לך טלפון בנפרד ומצלמה בנפרד, ואלו מושגים שונים לגמרי, פונקציונליות שונה לגמרי וכן הלאה. היום כמעט כולנו יודעים, כולם מסתובבים עם אחלה מצלמה בכיס, ובעצם השילוב הזה קיים. אבל הוא לא סותר את העובדה שיש כאן סוג של משמעות של זרימה של מידע שעוזרת לי להבין טוב יותר את העולם הזה ואיך הוא מתארגן, גם אם אלו שני רכיבים תחת אותה תוכנה, אותה מערכת. התחלת להגיד משהו? כן, רציתי לשאול אותך, אז כל מערכת כזו, זה אומר שחייב להיות TPS, מ-IS ו-ESS הזה? כמו שהוא מדבר עכשיו על ה... TSS לא בהכרח, תכף נדבר עליו, הוא קצת מיוחד. אבל בהרבה TPSים מודרניים, יש גם אפשרות להוציא דוחות ניהוליים. להגיד לך בכולם? לא, לא בכולם, צריך לראות... כלומר, ביט... לא חייב שאיזשהו סינכרון בין כל המערכות. יש מצב שיכול להיות מערכת משולבת, שזה ה-TPS ו-MyIS, ולא חייב להיות ה-ESS, נכון? בהחלט. מערכת TSS היא מערכת יחסית נדירה, היא הרבה יותר אמורפית ברעיון מאחוריה, והיא הרבה יותר קשה להמחיש אותה. אנחנו נתייחס אליה בקווים כלליים, אבל TPS ו-MIS זה הקלאסי ביותר, זה קיים גם בארגונים ותיקים, גם בארגונים שהם לא הייטקיים, כל ארגון, כל מפעל ייצור, כל חברה, כל ארגון בסדר גודל משמעותי, בהחלט נצפה שיהיה בו תיעוד מסודר של נתונים, וגם יכולת להפיק דוחות ניהולים בסיסיים. לגבי מה שמעבר, תכף נראה. עכשיו, כפי שציינתי קודם, יש כאן גם עוד דוגמה שלישית, אבל... אני מעדיף כבר להתקרב לתרגול לאט-לאט מבחינת הזמנים, ואני מחדד עוד פעם כשאני אומר. אז שי, עוד פעם, תגיד לי את זה יותר קצר. מה זה TPS? זה העיסוק בנתונים היומיומיים, בעיבוד, באחסון ובבקרה עליהם. ה-TPS יוצר את בסיס הנתונים הראשוני, הוא בגסות רבה אוסף את המידע מההתחלה. לעומת זאת, ה-MIS לוקחת את המידע המאוד גולמי הזה, המאוד מפורט הזה, לפעמים הוא גם לא מאוד מסודר, ועושה עליו תהליכי עיבוד כדי לייצר מתוכו מידע שהוא שימושי למקבלי ההחלטות הניהוליות, אני רוצה רק לרשום, השוטפות. איפה חסר מלאי, מה המוצר הנמכר, איפה יש לי חריגה בכוח אדם, וכן הלאה. Mm. כאן אפילו כתבתי את זה במשפט יותר קצר, כן? איסוף נתונים וכולי, TPS. מה-TPS זה עובר ל-MIS, ועוזר לקבל החלטות ניהוליות שוטפות. אני יודע שאני חוזר על עצמי כמה פעמים, אבל זה נובע מהצורך שיצא לי לזהות, שלפעמים לרגע אתה מתבלבל עוד פעם. עוד פעם, עוד פעם, שי, למה הכוונה? אז לפני שתגידו את זה, אני משתדל לחזור על זה, במגוון וריאציות, וכמובן גם נתרגל, בסדר? אז זה היה לגבי TPS ו-MIS. ברוכים הבאים לעולם המורכב הרבה יותר של ESS. עכשיו, לפני שאני עובר לעולם הזה, חבר'ה, חשוב לי לייצר פה איזושהי צפירת הרגעה דווקא. בעוד שמערכות MIS ו-TPS הן מאוד מוכרות, דוח נוכחות, דוח פריטים, דוח ניהולי, TPS, קופה רושמת, רישום נתונים. מערכות ESS שנועדו להחלטות אסטרטגיות ולניהול בכיר, אלו הן מערכות שלרובנו, כולל עבדכם הנאמן, על פי רוב אין גישה מאוד ישירה ומהירה עליהן. שוב, למה? כי מי עוסק ב-ESS? דרג ניהולי בכיר בהגדרה, מי שמקבל החלטות אסטרטגיות. וקבלתן של החלטות אסטרטגיות, על פי רוב, ואני לא אומר שזה משותף לכולנו, כי סטודנטים בקורס, הם קצת רחוקים מהמקום שבו אנחנו נמצאים כעת. עכשיו, בגסות רבה, מה שאנחנו רוצים להבין זה, אני רק ארשום את זה אולי כעוד הערה, למעשה, מערכות TPS לאיסוף ו-MIS לניתוח, הן נפוצות מאוד, וכולנו צפויים להיתקל בהם בהקשר הארגוני בהקשרים שונים. לעומת זאת, מערכת שמבחינתנו, שנגישותה היא פחות נגישה, פחות נחשפים אליה, אלינו נמוכה יותר, היא זו המיועדת לדרג הניהולי הבכיר האסטרטגי, ולכן היא מורכבת יותר, ESS, ומאותה סיבה, בשל הקושי להמחיש אותה, תצמדו לרעיון הכללי, אל תנסו לזהות איפה זה פוגש אתכם בחיים עצמם, אני יודע שזה קשה, כי זה יהפוך את זה לקצת יותר אמורפי, אז לאט לאט. קודם כל, שועדה, דרג אסטרטגי, ועל מה אתה מדבר, בואכה ל-ESS. אז אני אומר ככה, מערכת ESS היא ראשי תיבות של Executive Support System. אקסקיוטיב, אגב, בגדול, זה כמו מנהל בכיר. יש לך מנג'ר, שהוא מנהל רגיל, מנהל ביניים, ויש אקסקיוטיב, שזה מנהל בכיר בהקשר הזה. כמובן, נתתי את הדוגמאות הכי קלאסיות, מנכ"ל וסמנכ"ל, אבל ההגדרה למה זה מנהל בכיר, כמובן נקבעת על ידי הארגון, נכון? אתם יודעים את זה בתור מנהלי ומנהלות משאבי אנוש, יותר טוב ממני. מה שחשוב הוא להבין, שאותה מערכת אס.אס, הדגש שלה הוא על יצירת תוצרי מידע. שועד התוצרי מידע, שי? סוגים של אינפורמציה שהמטרה שלהם, עזבו כרגע דוגמאות, המטרה שלהם היא לתמוך בקבלת החלטות אסטרטגיות שיש להן השפעה על כלל הארגון, והכוונה היא לאורך זמן. עכשיו לאט, שועד האסטרטגי שי, זה yeah. אני אומר. קודם גם דיברנו על החלטות, נכון? כמה מוצרים להזמין, כמה מוצרים לייצר, כמה עובדים לגייס, כל ההחלטות, או לפטר אולי, כל ההחלטות האלה, שתלוי בסיטואציה, הן בהרבה מקרים החלטות שהן שוטפות, שמביצעות על בסיס יומיומי, חודשי, חצי שנתי, תלוי בהקשר. החלטה אסטרטגית, לפחות במובן הקלאסי, הקיצוני שלה, זו החלטה שאמורה להשפיע לאורך זמן על כלל הארגון, ואחת הדוגמאות לכך היא דווקא באמת חברת אפל האהובה עלינו, שבשנת 2020, זו דוגמה להחלטה אסטרטגית שתבינו את הכיוון, אפל עברה בשנת 2020, משימוש במעבדים למחשביה. איזה מחשביה? Macbookס, שהיו מבוססים על מעבדי אינטל, כמו שלכם, i3, i7, למעבדים שהיא מעצבת או מתכננת, לפחות ברובד מסוים, מעבדי ה-M1. עכשיו, לא להילחץ מאותיות באנגלית וכן הלאה. המטרה המרכזית היא להבין, הייתה כאן שותפות. ברית ממש, אסטרטגית, עם אינטל שהופרה או נשברה. זה מבחינתנו כשאתה לוקח שותפות עם ארגון עסקי בסדר גודל של אינטל, ואתה אומר לו, לא רוצה אותך יותר, אני אעשה לבד, זה בעצם מבחינתנו דוגמה נחמדה בצד הטכנולוגי לשינוי. אסטרטגי. הארכיטקטורה, התשתית, איך שהמעבדים בנויים, לא צריך להיכנס פה לטכניקה, היא שונה לגמרי. תהליכי הייצור שונים. היצרנים שאפל עברה אליהם הם כבר לא אינטל, זה משהו אחר. זו חברה שנקראת TSMC, דרך אגב. העלויות שונות, התוכנה קצת אחרת. חבר'ה, זו החלטה משמעותית לחברה כמו אפל, ששנים ארוכות, אל תתפסו אותי במילה, אבל משהו כמו 20 שנה, עבדה עם אינטל לפי קצב ההתקדמות שלה. וכשאתה מחליף את הגורם המרכזי ביותר בשיתוף הפעולה הטכנולוגי שלך, ומחליט לייצר דברים בצורה אחרת, זה משפיע עליך לאורך זמן, זו החלטה שהיא אסטרטגית. עכשיו, זו החלטה אסטרטגית שהיא מאוד גדולה. בואו ניתן דוגמאות לעוד החלטה אסטרטגית, ויש כאן את הדוגמה של דן אביזרת. עכשיו, רגע לפני שאני ממשיך באוטוסטרדה, אני אומר, כדי להבין מה זה ESS, אני חייב להבין קודם מה זה בכלל החלטה אסטרטגית ולמה היא שונה מהחלטות רגילות או שוטפות. אחרי זה נבין איך ה-ESS עוזר בזה, אתם מבינים? כי הרבה חבר'ה שמתבלבלים בין ESS, שהוא לניהול בכיר, לבין MIS, שהוא לניהול שוטף, מתקשים בהבחנה כי הכל נשמע להם כמו ניהול, אתם מבינים? אבל לא, לא כל החלטה ניהולית היא עם אותה עוצמת השפעה ואותו משך השפעה. כמה להזמין, מה להזמין, איך לנהל את המוקד כרגע, זה שוטף. להפר ברית עם שותף מרכזי ולשנות כליל את תשתית הייצור וארכיטקטורת התוכנה, וואו, שינוי משמעותי שילווה את אפל שנים קדימה, אז זו המחשה קיצונית להחלטה אסטרטגית של ארגון. אז עזבו כרגע אי.ס.אס, קודם נבין את סוג ההחלטה. עכשיו, דן אביזרט אמר לי, שייקה, למה אתה הולך רחוק? למה רק אפל? גם, ואני מסכים איתו, אומר לי, גם להטמיע קופות לשירות עצמי במרכולים, אני חושב שזו החלטה אסטרטגית. אני נוטה להס... להסכים עם דן אביזרת. אתם יודעים למה? כי לכאורה, תגידו, לא נכון, שי, זו החלטה קטנה, כולה לדפוק שם כמה קופות. אבל זה לא מדויק, חבר'ה. למה? כי אם אתה מתחיל לשים קופות לשירות עצמי, קודם כל, זה הרבה מאוד עלויות. זה נשמע לכם, נשמע לכם שזה לתקוע כמה קופות. לא. צריכה להיות תוכנה, צריכה להיות בקרה, אתה צריך להקצות מקום, אתה צריך לבדוק שהטכנולוגיה עובדת, אתה צריך לייצר פרויקט של מערכות מידע שתומך בזה, אתה צריך, ואת זה אתם יודעים, כאנשי משאבי אנוש, לדאוג להעסקת העובדים. מה תעשה עכשיו? אתה מוציא מחצית מהעובדים שלך לחל"ת, אתה מוציא אותם לשימוע, יש לזה השפעות משמעותיות. מה תהיה ההשפעה על קהל לקוחותיך? יותר לקוחות ירצו לבוא? פחות לקוחות ירצו לבוא? כתוצאה מהשירות העצמי? זה לא החלטה של, אוקיי, היום מזמינים יותר סוכר או פחות סוכר. זה שינוי במערך השירות ללקוח, מעבר לשירות עצמי, שיכולה לפחות להיות לו השפעה מאוד משמעותית על התנהלות החברה שנים קדימה. אתם יודעים איזה עוד ענף, לדעתי. סובל מזה או נהנה מזה בצורה עוד יותר קיצונית, ענף הבנקאות. אתם לא מכירים את זה, אתם נולדתם עם אפליקציה ביד. הילדים שלכם... מכירים, מכירים. עם שבב בתוך המוח. אבל הייתה לי פקידה או פקיד שהייתי בעבר יכול להתקשר אליהם. נדים, היינו מתקשרים אליה והיא הייתה עונה לנו לטלפון. היום אין דבר כזה. כן, הייתה עונה מיד. הייתה עונה מיד, בנק לללה לשלום. איך אני אוכל לעזור לך? מה הבעיה אחי? דבר איתי. לא. שינוי משמעותי אסטרטגי, ויש לו גם יתרונות ויש לו גם חסרונות, זה לא הקטע, שמשנה את מפת היחסים של הלקוח עם הבנק. עכשיו, שימו לב עוד פעם לדגש שלי. אני לא מדגיש לכם עדיין מה זה ESS. אני מנסה להדגיש לכם, מנסה לתת לכם תחושה מה זה החלטה אסטרטגית. שמשפיעה על הארגון בצורה משמעותית ולאורך זמן. כי אם חבר'ה יקרים שלי, אני לא מבין ב הבסיסי ביותר מה זו ההחלטה האסטרטגית, יהיה לי הרבה יותר קשה להבין את המערכת שאמורה לסייע בה. בסדר? עכשיו. ברגע שבגדול הבנתי מה זו החלטה אסטרטגית, לוקח זמן, אני יודע, אבל תמיד תשאלו את עצמכם, זו החלטה שלגמרי משנה את מערכת היחסים של החברה עם לקוחותיה או מול המתחרים, או שזה משהו נקודתי? אם זה נקודתי, זה יותר שוטף. אם זה משפיע לאורך זמן, שנים קדימה, זה אסטרטגי. עכשיו, במבחן בדרך כלל, זה יהיה מאוד בולט. כי יש באמת החלטות שהן בתחום האפור, שאתה לא יודע עד כמה זה אסטרטגי. אל תדאגו. אצלנו זה בדרך כלל יהיה מאוד ברור האם ההחלטה היא משמעותית לטווח ארוך או נקודתית ולאיזה דרג היא מיועדת. אוקיי, שי, הבנתי. תרשום לי את זה רגע במשפט. אז קונטרול B, החלטה אסטרטגית. מה יצא? החץ הפוך. בעלת השפעה משמעותית, לפחות פוטנציאלית, יכול להיות שהיא לא תשפיע חזק, אבל פוטנציאלית היא יכולה להשפיע, על הארגון כולו ולאורך זמן. וברגע שאני רוצה לקבל החלטה כזו, המערכת שתעזור לקבל החלטה היא מערכת הרבה יותר מורכבת, נדירה מבחינת נגישותנו אליה, שייקר, אני איתך. מה הסיכוי כמה דקות הפסקה? מקרית מערכת, כמה דקות הפסקה? אנחנו, מה עם תרגול? נסיים את זה ואז נעשה הפסקה ואז תרגול, אתה רוצה? אין לי בעיה. כן, כמה דקות להכין כוס קפה, למה עוד שנייה נרדמים פה? בסדר, בואו רק נסגור את העניין לפני התרגול. ואז אני אומר, אם זה ככה, אז אנחנו בעצם אומרים, מערכת ESS, שמה היא עושה? היא עוזרת. עוזרת במה? לקבל החלטות. איזה החלטות? אסטרטגיות. מה שהיא עושה בעיקרון, בגלל שההחלטות הן מאוד חשובות, החלטות אסטרטגיות, אז מבחינת סוג המערכת, היא מאפשרת גישה לא רק לנתונים פנימיים, כמו שאמה-יס עושה, אלא גם לנתונים חיצוניים. אה, הבנתי אותך, שי. זאת אומרת, אם אתה רוצה באמת לקבל החלטה, אל תסתכל רק על מה שקורה בארגון. תסתכל החוצה, תסתכל על השוק, תסתכל על המתחרים, תראה מה קורה. ויש ו... מערכת כזאת? יפה, בהחלט יש מערכות כאלה. השאלה אילו סוגי נתונים חיצוניים אפשר לאסוף, וזה מאוד מעניין ורחב. אפשר לאסוף נתונים על ההצלחה של מתחרים חיצוניים, אפשר להוסיף נתונים ממקורות ידע או מאגרי ידע בתשלום, אפשר לאסוף נתונים מהרשת, יש אשכרה טכנולוגיות שמאפשרות לבצע ווב קרולינג ולראות מה כותבים עליך או מה אומרים עליך, יש הרבה מאוד טכנולוגיות או כלים טכניים שמאפשרים את זה, אני אישית, ממש לא הפורטה שלי ההקשר שלהם, אנחנו יותר מדברים על תפיסה. ברגע שאנחנו בונים או מאפיינים או מקימים מערכת שזו המטרה המרכזית שלה, הניתוח הרב-מימדי הזה מבפנים ומבחוץ, וכן, זה מאוד מורכב על איך מקבלים את הנתונים מבפנים ומבחוץ, אבל כולכם יכולים לגשת ברמה מסוימת למערכת שיודעת לעשות זאת, כמו ChatGPT או Co-Pilot, זה כבר בינה מלאכותית, אבל בין היתר, כשאתה רוצה לקבל החלטה, על בסיס מערכת כזו, אתה מזין שאלה ואתה תקבל תשובות שנשענות לא רק על המידע שהוזן למערכת עד כה, אלא גם על חיפוש שלה באינטרנט. עכשיו, כשאנחנו מדברים על מערכת ESS להחלטות בארגון, לא מדברים על צאט מבחינתנו כרגע, אבל ברעיון, העובדה שמערכת יכולה לסייע בקבלת החלטה באמצעות זה שהיא משלבת מידע ממקורות מגוונים, כמו מחקרי שוק, כמו דוחות כספיים שבחברות ציבוריות חשופים ואפשר לגזור מהם מידע גם מהמתחרים, פידבק מלקוחות, גם אם הוא הגיע דרך אתרים או דברים כאלה. ואז כשלוקחים את הניקוז הזה של המידע, עסקלו על הידיים שלי, גם מבפנים וגם מבחוץ, אז אפשר לספק תמונה שלמה יותר, של הערכת הביצועים והבסיס לקבל החלטה שאולי היא מורכבת יותר. אגב, כמובן שצריך דוגמאות בהקשר הזה, ואני לא אעבור על כל הדוגמאות פה כדי שתספיקו להתרענן ונספיק לסכם את הדבר לפני שנעבור לתרגול, אבל באופן כללי, בואו נדבר על זה שלמשל אחד מה... טכנולוגיות או היכולות של מערכת ESS אס, ואנחנו לא חשופים לזה באופן ישיר, זה מה שנקרא דשבורד, שהוא כמו לוח מכוונים ניהולי, לנתוני מכירות. ולמה הכוונה? דמיינו לכם לרגע תרחיש בחברת אפל. המנהלים הבכירים צריכים לייצר מעקב שיטתי, אחר המכירות העולמיות, לעשות את זה בזמן אמת. שוב, למה? כדי להבין מה הטרנדים ואיך אני בונה אסטרטגיה ארוכת טווח לשיפור. מערכת ESS יכולה לספק למנהלים הללו סוג של לוח מכוונים ברור, כמו שעונים כאלה ממש של בדיקת ביצועים, שמציגים נקודות עיקריות לגבי אינדיקטורים חשובים, היקפי מכירות ברמה האזורית, תחזיות מכירה, מה קורה בשוק מבחינת הסנטימנט כלפי החברה וכלפי המוצרים בכלל וכן הלאה. אם מקבלים את כל המידע הזה עוד פעם, כמה מכרתי, מה מצב השוק, מה מצב הכלכלה, מה קורה למניות וכן הלאה, ומחברים את זה עם מידע נוסף כדי לקבל איזושהי ויזואליזציה, איזושהי הצגה גרפית ברורה של מה קורה ואיך אפשר להשתמש בזה כדי להעריך את ההחלטה שעל הפרק, אז אולי ההחלטה האסטרטגית שתתקבל תהיה טובה יותר, בסדר? עכשיו יש כאן עוד כל מיני דוגמאות, אני לא רוצה כרגע לעייף אתכם יותר מדי, אני רוצה בעיקר לבוא ולייצר לכם איזושהי מפה שיודעת לסכם את ההבדלים, כי אני יודע ש-ESS הוא קצת מתוחכם לכם. אני יודע, כי אתה אומר, שי, מה זה, אין מערכת כזאת, לא ראיתי אף פעם וכולי, ChatGPT זה לא בדיוק מערכת. צודקים. אז מה שנעשה זה נבין בדיוק את הדברים המרכזיים שצריך לדעת לגבי המערכות, ואז ניתן לכם הפסקה מתודית קצרה מאוד, ונחזור לתרגל ונראה איפה אתם, אוקיי? Okay? אז מעבר למה שכתבתי פה, שזה עוד סיכומים ועוד הסברים, שימו לב לסוג של תמצית. בסיל הזה מוצג קצת אחרת, זה לא משנה. אני עשיתי כאן overview על בסיס ההרצאה שלי, וחשוב להבין את הרעיון לא לשנן, אוקיי? Okay? אז אם אתם אומרים, שייקה, אני מאוד עייף, לא עקבתי אחריך, תן לי לרגע את הבסיס החשוב ביותר לכל סוג מערכת. אז הנה, בבקשה. TPS קולט נתונים, עושה עליהם בקרה, בדיקות, מעקב, מאפשר לשלוף אותם באופן ספציפי. והדוגמאות ל-TPS הן מגוונות מאוד. קופה, מערכת הזמנות, מערכת ניהול תורים, ממש כתבנו. זה הכי קלאסי. מערכת MIS, מה היא עושה? היא לוקחת את הנתונים של ה-TPS או רכיב ה-TPS, היא מתמקדת במידע מה-TPS, שהוא מידע פנימי. מה היא עושה איתו? היא מוציאה דוחות, דיווחים, סיכומים. בדרך כזו מקבלים נתונים או אינפורמציה מסודרת שעוזרת לקבל החלטות שוטפות. כמו מערכת לניהול מלאי, ניהול כוח אדם, ניהול אספקה, ניהול תקציב, ממש להוציא דוח ולקבל עליו החלטות שוטפות. ולבסוף... יכול להיות, שי, כמו שיש במסופונים? במסופונים, כאילו מה, אתה קולט נט... כאילו, איפה אתה מכניס לי את המסופון, כאילו, כ-TPS או MIS? המסופון עצמו זה TPS. אם את באה ואומרת שיש מערכת שיודעת לאסוף את כל הנתונים מכל המסופונים ולתת איזשהו אינסייט, איזשהו דוח כללי יותר, מלא, מנותח, אז אני אגיד שיש גם רכיב מייס. אז, אז אוקיי, זה שילוב, הבנתי. Yes. נכון. ו-ESS, שהוא הכי מתוחכם ולא ברור, כי הנגישות שלנו אליו היא הכי נמוכה, הוא לוקח נתונים פנימיים, TPS מ-MIS, אבל הוא גם לוקח מידע חיצוני והוא יחסית מגוון המידע החיצוני הזה, זה תלוי מה בדיוק רוצים. הוא יודע להציג את המידע, שזה מידע מאוד מתוחכם, כי זה גם מארגון וגם מבחוץ, בצורה תמציתית וברורה, כי זה מיועד לניהול בכיר, ובהרבה מקרים הוא מבוסס על הצגה בגרפים או בדשבורד, כדי שיהיה יותר קל להתרשם מהמידע הזה, למרות המורכבות שלו. ברגע שה-SS יודע לייצר או להציג מידע מתוך הארגון ומחוצה לו, הוא מסוגל לתמוך בהחלטות אסטרטגיות שיש להן השפעה ארוכת טווח, כמו, שוב, קשה לי להראות לכם את זה במה שנקרא לייב, אבל תנסו לעשות דמיון מודרך, מערכת שמציגה את הביצועים הכספיים שלנו מול הביצועים הכספיים של המתחרים. קל יחסית לעשות את זה, כי בחברות ציבוריות הנתונים הכספיים זמינים באינטרנט. אז אפשר בהחלט לייצר מערכת, שתשאב את הנתונים האלה ותדע להוציא כפלט לא רק את המצב שלי, אלא באופן השוואתי מול המתחרים במדדי ביצוע עיקריים כדי לבצע תיקונים או החלטות אסטרטגיות מתבקשות. זהו. אז זה לגבי האסנס המרכזי ביותר שלנו. אם אתם חייבים הפסקה, אז אני יכול לתת לכם עשר דקות להתרעננות, אבל רק עשר על השעון, כדי שתביאו קפה, ואז נחזור ונבדוק מה הבנו דרך תרגולים רלוונטיים. אז אתם רוצים את זה? ברצון העיקר אתה אלוף. אם אתם רוצים את זה, לא יודע, אני לא יודע, אולי יירו בי באף, אתה מבין? אתה רואה את האף? גדול. אולי יירו בי באף, אולי יגידו, מה אתם עושים להפשקה? שובבי, אני רוצה להתחשב בכם אם צריך פה הפסקה מתודית. שי, אני מקווה שכמו שהשיעור שלך ככה עלינו המבחן. בעזרת השם. אז שש ורבע כזה, סבבה לכם, משהו קצר, כן? שנספיק תרגל, חבל, אני פה בשבילכם, אני לא הולך. אז צאו לתשע דקות, עד שש ורבע, תכינו קפה, אני לא הולך לאף מקום, אני פה עם קפה גמור כמו מסכן, כדי שאם אתם רוצים להמשיך ולהתייעץ בהפסקה בצורה פחות פורמלית, אז אפשרי גם, וסייעו סון, שש ורבע, לתרגום. תודה, תודה. תודה. הלו. אפשר לשאול שאלה. אוקיי, אז מי ששרד עד פה, כל הכבוד לו. אנחנו רוצים לתת לחבר'ה פה להתנסות קצת בעצמם בשאלון קצר של ארבע שאלות בלבד, שאחרי שתתנסו בהן ונראה הבנה, אנחנו נראה בדיוק מה לא מובן בהן ונעבור עליהן בהתאמה בצורה מפורטת, אז הנה זה קורה, אני אעשה פאוזה על ההקלטה, אני אתן לכם כמה דקות להתמודד לבד, ואז נראה את התהליך של הפתרון המפורט. תוך כדי שאני נותן לכם לפתור, אני גם אדאג לשתף על המסך את הטבלה המסכמת את העיקרית. של ההבדלים בין המערכות שיהיה לכם נוח, כי אני לא מצפה שתזכרו בשלב הזה. אז הנה, רגע אחד, נעשה פול סקרין. האם אתם מוכנים לשאלון, לקוויזון הקטן? בואו נעשה את זה פה. הנה, אה, למה זה לא נתן לי עכשיו? איפה זה נמצא? פה, לאנש. כן, הנה. הכותרת היא בוחן של סוסים, ותכף אנחנו גם נעבור על הדברים. נראה מה קורה. אוקיי, okay, אז אנחנו uh, פותרים את השאלות ומנסים לחדד דרכן את, המוצג, את המושגים. Uh, רובכם עניתם מצוין על רוב ככל השאלות, והנה השאלה הראשונה. אינסה נתבקשה על ידי המנהלת שלה להוציא דוח המפרט את הפריטים שנמכרים בהיקף הגבוה ביותר בחודש האחרון. לאט. זה דוח של הפריטים הנמכרים ביותר. זה סוג של דוח שעושה עיבוד על הנתונים כדי להוציא מידע מאוד מסוים. רגע, למה המידע הזה יוצא? כדי להחליט על מבצע, מי שמחליטה זו המנהלת, שיהיה תקף בחודש הבא. במילים אחרות, זה נכון כשאתם אומרים, שי, זה מפרט, זה כנראה TPS, אבל שימו לב למטרה, זה דוח שהוא לא מפרט את כל הפריטים בעולם, זה חתך, נתונים ספציפי שעוזר למנהלת לקבל החלטה איזה מבצע לייצר על אילו מוצרים. דוח כזה או מערכת כזו שאין בה yeah. דגש על עצם התיעוד של המידע אלא על יצירת אינפורמציה שמסייעת להנהלה לקבל החלטות שוטפות ולדעתי אלו החלטות שוטפות בגלל התוקף של המבצע הזה חודש קדימה וכן הלאה, אז מבחינתנו TPS פחות שייך. כשאנחנו נדבר על TPS, נדבר על מערכת על קליטת נתונים, אחסונם, בקרת נאותותם, ואני גם אוסיף, ושחזור ואו שחזור נתוני עסקה ספציפית. כמו חשבונית או קבלה או משהו מהסוג הזה, משהו מאוד נקודתי. שע, אפשר, אפשר להגדיר 아... מערכת TPS כמערכת טיפשה? אפשר להגיד מילה טיפשה? זה כן, לא מבחינתנו זה... לא ממש... כי... כי אם נגדיר TPS כמערכת טיפשה, MS כמערכת חכמה ומערכת ESS כמערכת להנהלה, יהיה לנו נראה לי יותר קל. כן, אפשר. סליחה על ההתערבות. קצת. קצת קשה לי, לג... אתה לגמרי צודק, זה יכול לעזור. קצת קשה לי להגיד על TPS טיפשה, פשוט כי אני יודע מה קורה מאחורי הקלעים, איך קולטים עסקה, איך מוודאים שהיא נכונה, איך משייכים אותה להזמנה, אתה מבין מאחורי הקלעים. אבל אתה צודק, בראייה ניהולית, המערכת הזו, לפחות בהגדרה הקלאסית שלה, לא תורמת ערך, אבל בסדר. רוב, <קד> אני נפגעתי בשבילה <קד> סליחה? דודו. אני מבחינתי אין אישה לא יפה, ואמרתי לך את זה. כפה עליך. אוקיי, עכשיו, אז בגלל שיש כאן... לגבי ה-TPS, אז ברגע שמערכת יכולה להוציא לי את הנתונים שהיא אוספת, היא אוטומטית הופכת ל-MIS? לא. אם מה שהיא מוציאה זה לצרכים של ניהול, זה לא סתם פלט של העסקאות כמו קופה רושמת, כמו חשבונית קבלה, אלא ממש דו"ח. סוג של מסמך ייעודי שיודע לנקז ולהוציא מידע מאוד ספציפי ניהולי על הפריטים שהם הכי נמכרים, את מבינה? אם היו אומרים שאינסה נתבקשה על ידי המנהלת להוציא את חשבונית מספר 1, 2, 4, זה היה TPS, בסדר? כי להוציא חשבונית ספציפית זה לא החלטה ניהולית, זה להוציא נתון מאוד מסוים שבתעודו עוסק את ה-TPS, בסדר? ברגע שהיא יודעת להוציא יותר מנתון אחד ספציפי, אני פשוט מנסה להבין, כאילו אם כי בסוף זה מערכת, הרי המערכת לא, לא משתנה לפי אם הוצאתי את הדוח הזה בשביל מסקנות או הוצאתי את הדוח סתם כדי שזה יהיה ליופי במשרד. אז השאלה שלי זה, אם ברגע שהיא מוציאה יותר מנתון ספציפי אוטומטית הופכת ל-MIS, לצורך העניין אם נגיד יש לי מערכת שאני עומדת איתה, שהיא אוגרת נתונים פשוט, נגיד נתונים אישיים על אנשים ואני יכולה להוציא ממנה, נגיד רשימות, זה אופטומטית שופך ל-MIS למרות שהוא רק מוציא רשימות טכניות? לא, אם זה רק מוציא רשימות של נתונים מפורטים בלי עיבוד מתוחכם עליהם, בלי לנסות לנתח, בלי להוציא משהו שתומך באמת בקבלת החלטה, אז זה לא נחשב MIS, זה נחשב TPS קלאסי. נגיד... הוא מתעד והוא מוציא, הוא קולט, הוא קולט שונא. את מה שהוא קולט. אין את החשיבה מעבר של להגיד בוא נסתכל על הנתונים, בוא נראה מה רלוונטי, בוא נראה מה המנהל רוצה לראות, את מבינה? זה מה שמייחד באופן עקרוני את סוגי האינפורמציה שרכיב ה-MIS מוציא. בסדר? כן. אוקיי. שאלה שתיים. אז פה דווקא כמעט כולם צדקו שזה היה מדהים. עדי מזרי מנהלת חשבונות בחירה. היא גם מקלידה את החשבוניות והקבלות בתוך מערכת, והמערכת גם מאפשרת להוציא דוחות ניהוליים. אז למרות שלא אמרנו את זה בצורה מפורשת, חוץ מאיזושהי פסקה קטנה, רובכם בהחלט הבנתם. אם אתה מקליד ומתעד את כל הנתונים ספציפית, יש היבט של רכיב TPS במערכת, ובנוסף, העובדה שניתן גם להוציא דוחות ניהוליים שוטפים, לא אסטרטגיים, על המחסן ומכירות וכן הלאה, אז גם יש כאן שילוב של מידע ניהולי שוטף, אז זה TPS משולב ב-MIS. לגבי שאלה מספר 3, יש כאן חברה, אני קצת מקצר את התהליך כי אני כבר לא רוצה לגזול לכם מההפסקה, אבל יש כאן חברה ששוקלת להתפתח, מתחום של דגים משומרים לתחום של מסעדות, תחום אחר לגמרי, שונה לגמרי, סיכונים אחרים, לקוחות אחרים, שוק אחר, ולכן היא רכשה מערכת שעל פי הנתון מנתחת את המכירות, משלבת את הנתונים ממקורות חיצוניים על הענף. ניגשת למאגרי מידע חיצוניים בתשלום, מייצרת גרפים שעזרו להבין את מצב שוק המסעדנות, משהו מאוד משוכלל שעוזר לקבל את ההחלטה האסטרטגית, האם שווה להתרחב לתחום של המסעדנות. חבר'ה, המערכת המדוברת של שניר היא ESS. אתם רואים? זו שניר ברמי, יש לה כאן שימורי דגים, אבל היא הולכת לפתוח את רשת המסעדות הפופולרית הבאה. טוב, הייתה שם עוד שאלה אחת קטנה שהיא הייתה יותר קלה, אני חייב לשחרר אתכם, ולכן אנחנו סיימנו את הנושא של TPS, MIS ו-ESS, כולל הרחבות. נראה לכם אולי עוד כמה שאלות, שיהיה לכם כיף לתרגל, אבל בגדול סיימנו את הנושא. אם במהלך הלמידה ובמהלך הגעגוע אליי, כי אתם בטוח תתגעגעו אליי, יעלו שאילתות, תתעלי לפנות אליי ולהציף. את הדאגות. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית, למיכל חממי, הנוכחת באולפן, לאחל לכם הכי טוב שאפשר, בשבוע רגוע, אמן, ללא בלגן. תודה רבה. תודה, תודה רבה. אמון, היא מתה. זה גדול.